הנה הוא. אז אי סיר הזה הוא ממש, הוא בין העצים, בגלל זה אתם לא רואים אותו. הנחל יש עצים משני הצדדים שלו. חייבים להיות ממש קרובים, הנה הוא יורה עליי עכשיו. מפה עם אפאצ'י, ממש מולי. אני אתן לך פשוט את זה, זה פשוט אמרתי אותך, אני רואה אותך בורח, אני נכנס לשם. הוא ממש פה בתוך הנחל. מי הזה מתקרב? חוסל.